שלום רב, אני שמח לראות את כל הבאים, ידידי מוסד הרצל לחקר הציונות, אנשים שמעורבים, חוקרים, תלמידים, חברי ועדת הפרס, נדבר על זה עוד מעט. קודם כל אני אתחיל בברכה, מי שלא מכיר אותי, שמי מעוז עזריהו, פרופסור מעוז עזריהו, אבל הפרופסור זה לא חלק מהשם שלי, אז אל תתייחסו לזה, אני עומד בראש המוסד, ובעצם אני גאה, שמח וקצת נרגש, ביום כזה שהוא יום של חידוש של מסורת חלוקת פרס אכט שמוסד הרצל עשה במשך שנים, והשנה אנחנו מחדשים את המסורת הזאת בתקווה שאכן נוכל לעמוד באחריות הכבדה ובכבוד שיש בעסק. אני רוצה להעביר לכולנו את ברכתו של נשיא האוניברסיטה, שלצערו הרב לא יוכל להיות כאן כי הוא בחו"ל. זה העיקרון האריסטוטלי ידוע, אי אפשר להיות בשני מקומות בעת ובעונה אחת, אפילו אם אתה נשיא אוניברסיטת חיפה, כן? אז הוא מבקש לברך את כולכם פה, זה מצער אותו, היו פה כמה דברים שרוצה לשמוע, כי הוא גם היסטוריון, וזה חלק מהעניין, כן? וכדי להתחיל, אני שמח להזמין את מר ארי זסלר, יושב ראש מנכ"ל קרן אכט, ודוקטור כבוד של אוניברסיטת חיפה. בבקשה, ארי. מר אריה הנכבד, מכובדיי כולם, אחרי הצהריים טובים, אנחנו נפגשנו היום לכבד את זכרו של דוקטור ראובן אכט, שהיה אחד ממייסדי האוניברסיטה, ואני ראשית כל רוצה להודות לאוניברסיטה ולמוסד הרצל, ששנה בשנה עושים מפגש כזה, ולזכרו של דוקטור אכט שהיה איש מיוחד במינו. אני אספר לכם קצת על דוקטור אכט שהיה לי הכבוד להיות בקרבתו 40 שנה. הוא גידל אותי מתחת כנפיו, הוא קידם אותי, ואני היום ממלא התפקיד כיושב ראש קרן אכט, שהוא הקים בשוויצריה קרן גדולה, שתורמת לכל למוסדות התרבות, ויש לנו, אנחנו שבעה נאמנים, פה נמצא גם אחד הנאמנים שלנו, מר אחי מאיר, ואני שמח מאוד, ואני רוצה לספר לך מי היה האיש הזה בכלל. הוא היה בן הבכור של משפחה מתבוללת, שבגיל 13 נשלח לאיזה קרוב משפחה רחוק שהיה משהו דומה לרב ללמוד פרשת השבוע. הוא היה בן אדם שמאוד אהב לקרוא, ובספרייה של הבן אדם הזה הוא מצא את האלט נוילנד של הרצל, וזה שינה עולמו לגמרי. הוא היה איש הרצליסט עד יום מותו. היה לו גם אפשרות באחד הנאומים של ז'בוטינסקי בבאזל, הם עברו לשוויצריה, המשפחה הייתה עמידה מאוד, כל ההובלות של התבואה על הריין היה של המשפחה, ואבא שלו היה בן אדם יוצא מן הכלל, איש עסקים מובהק, ואימא שלו הייתה אשת תרבות, והבן הבכור קיבל את האופי גם של אבא וגם של אמא. דוקטור אכט היה איש עסקים, הוא מאוד אהב את המדינה, ואחרי שהוא הצליח להחזיר את הרכוש שבזמן הגרמנים החרימו אותם, ביקש מאבא שלו ברגע שיש מדינה ישראל, הוא יבוא להנה יקים ממגורה שחוסכת מיליארדים למדינה. אחרי שהוא הגיע ואבא שלו נפטר, אני כבר הייתי מקורב שלו, התחלנו שנה אחרי שנה לקבל מאזנים לא כל כך סימפטיים, ואני בחוצפתי בתור צעיר, אבל הוא מאוד אהב אותי, אמרתי לו, דוקטור אכט, שתי אפשרויות. או אנחנו עוברים לבאזל ואני מביא את המשפחה שלי, הייתי עם שני ילדים קטנים, או תעשה מה שאתה רוצה, שהחתול איננו, עכברים עושים חיים. החליטו למכור את כל הרכוש, יש לו אותך יותר צעיר,
מצאנו חברה אנגלית ששילמה במזומן הון עתק, שני האחים התחלקו לאח שלו היותר צעיר, יש ילדים, לא הייתה ברירה. דוקטור היך הקים הקרן שבשוויצריה, שהקרן עומדת עד היום, והוא אמר לי בזמנו ב-93, אתם רואים, בדיוק ב-93 הוא נסענו לשוויצריה לאספה הכללית, ודוקטור היכט אמר, אתה יודע מה, אני רוצה שאתה תנהל את ה... הייתה לו איזו הרגשה, אתה תנהל השנה האספה הכללית. ניהלתי, וכנראה שמוצא חן בעיניו, הוא אומר, אני ממנה אותך מנהל הקרן. שנה אחרי זה הוא נפטר, ולפני זה אמר לי, אני רוצה שהקרן תהיה לפחות 20 שנה. ואחרי 20 שנה, היות ואנחנו מחלקים תרומות, לא יהיה מאיפה לחלק. 25 שנה אנחנו חוגגים היום, הקרן היא פי 3 ממה שאני קיבלתי אותה. אנחנו משקיעים בכל העולם, ואת הפירות מגיעים להנה. לפי התקנון אנחנו יכולים לתרום אך ורק לפעולות תרבות, אבל יש אפשרות להנציח את שמו. ופה אני רוצה להודות לאוניברסיטה, רשת קול, נתנה לנו אפשרות להגדיל את המוזיאון היכט, הוא היה גם אספן, אספן גדול, ותרם כל האוסף שלו לאוניברסיטה חיפה. אחרי מותו הגדלנו את המוזיאון, בנינו את האודיטוריום שאתם מכירים עם האוגף, בנינו את מוזיאון הסירה, ואחרי בקשה מיוחדת מאוניברסיטה דאז, בנינו בניין את האומנויות פה באוניברסיטה. בנוסף לזה בנינו בחיפה בית היכט במרכז הכרמל, למטה פארק היכט, ואנחנו מנסים עד היום להנציח את שמו כמה שאפשר. לפני כמה שנים טובות באה הצעה דווקא מפרופסור כוכבי, אם אני לא טועה, לעשות להנציח את שמו על ידי מתן פרס היכט פעם בשנה, בסכום נכבד מאוד. הקמנו ועדה, בוועדה שלנו ביקשנו מאחימאיר, יוסי אחימאיר, להיות אחד מהשותפים עם עוד שני פרופסורים שעובדים קשה, קוראים המון המון ספרים ומחליטים וממליצים למי לתת את הפרס היכט. אנחנו היום נעניק פרס היכט לשני אנשים. לפי התפיסה של דוקטור היכט, אנחנו מחלקים גם מלגות, אבל מלגות גדולות, הוא תמיד אמר, זה לא מספיק רק לתת סכום לתשלום השנתי לאוניברסיטה. צריכים לתת לו גם לחם וחמה לאכול. תמיד הסכומים הם יותר גדולים, וגם לפרס היכט הקצבנו סכום נכבד מאוד. הפעם כיוצא מן הכלל, המליצה הוועדה שנשלם, שנעביר את הפרס לשני אנשים. אנחנו לא רצינו לסרב להם, אנחנו היום נתן, אני מקווה שזה יהיה פעם אחרונה, ואני רוצה לברך את אלה שזכו, ומאוד שמח שאנחנו יכולים להעניק להם את זה, ואני מאחל לכם יום אחרי הצהריים פורה ונחמד. תודה רבה. השנה, בגלל שהיא שנת ה-70, ואם מישהו לא הבין את זה עד לפני שבועיים, אז אנחנו שנת ה-70 למדינה, ההחלטה הייתה שלנו, של מוסד הרצל, שהשנה ניתן את הפרס, בצורה נושאית נתמקד בנושא של דעתי, הוא נושא שהוא בלב תשתית קיומנו כאן, זה משואה לתקומה. ומשואה לתקומה פירושו, דווקא מבחינה היסטורית, דווקא עם הדגש ההיסטורי שלנו, על התקופה המאוד מאוד אינטנסיבית הזאת של בין 1945-1948, מהסוף להתחלה, שעת בין השמשות האלה, השעה הדרמטית הזאת של התקומה. ואני רוצה גם להגיד, להוסיף אולי עוד כמה מילים על ראובן היכט, שבעצמו דוקטור היכט היה מודע
הוא עשה הרבה דברים, אבל הוא גם היה מאוד מודע לחשיבות שיש לסמלים בקיום הלאומי של אומה. ואני רוצה לספר לכם את הסיפור הקטן הזה, שהוא בעצם התקרב, איך דוקטור רכט היה מעורב בסיפור הזה של בן שאלה תקומה, בצורה נבואית לדעתי, לספר לכם את הסיפור הבא. ב-49, בהתחלת 49, הוא כותב לבן גוריון מכתב, ובמכתב הוא מספר לו, הוא מדווח לו, שהוא מביא לארץ תיבה עם אפר של מהקרמטריום של מחנה הריכוז פלוסנבורג בבוואריה. זה מגיע האחראי האמריקאי לפליטים שנותן לו את זה, והוא מציע לבן גוריון מה לעשות, איפה לקבור את האפר הזה, והוא כותב לו, ותרשו לי לכתוב. דרך אגב, בן גוריון, לא מצאתי תשובה של בן גוריון למכתב הזה, אבל איך את עצמו כותב. הוא מציע, ואני מצטט פה, זה קצר, הוא מציע קבר לאומי בהרי ירושלים שבו ייקבר, ציטוט, עפר קדושנו ועצמות יקירנו. הוא רוצה קבר חיים, קבר אחים, שהוא גם מצבה לאומית. שימו לב, מאוד חשוב לעניין הזה של מצבות ושל, ראינו את זה, זה חשוב העניין הסמלי. הוא חושב על קבר האחים הזה שישמש מקום שם יונחו זרים, ואני מצטט, בכל הזדמנות מדינית, צבאית ותרבותית. והוא כותב הלאה, מעל הקבר הזה תוקם יד זיכרון בצורת שני לוחות ברית ענקיים גדולים מן הפירמידות שיראו ממרחק גדול ונר תמיד יודלק כדין. מסביב ניטה יער ויוקמו בניינים מתאימים לגניזת תעודות היסטוריות, תמונות ודברי מזכרת חשובים על ההרוגים ועל קהילותיהם, על מעשי הפשע ועל פרשת העינויים, על השריפה הגדולה ששרפה את בית ישראל. יד ושם, הוא כותב זה ב-49 בלי שהוא ידע. והוא מוסיף עוד משפט אחד. כאן יהיה המקום המתאים, הוא לא אומר איפה, זה הרי ירושלים, אבל הוא כותב, כאן יהיה המקום המתאים לפנתיאון הלאומי של עם ישראל, ולכאן יובא למנוחתו תיאודור הרצל. זה עוד לפני שבכלל, את הרצל הרי קברו בירושלים באוגוסט 49, זה חודשים קודם, דוקטור רכט לא יודע על כל המסע ומתן שמתנהל מאחורה, והוא בעצם מציע לנו את השילוב הזה שהוא כל כך חזק במערך הלאומי שלנו, על משואה לתקומה, שזה גם המעבר הזה של השבוע שחווינו מיום הזיכרון ליום, דרך יום הזיכרון לחללי צה"ל, ליום העצמאות, את הקרבה הזאת שבין, וכל משמעות הסמליות, שבין יד ושם והר הרצל, בית הקברות הלאומי, שם קבורים הרצל וז'בוטינסקי ועוד רבים אחרים ממנהיגי האומה, גדולי האומה. ואני חושב שיש בזה משהו נבואי בעניין הזה של, הנה, של העניין הזה של בין שואה לתקומה. הוא ראה את זה, והוא ראה את זה בנוף. כגיאוגרף אני מאוד שמח, כן? אני רוצה להזמין עכשיו, כיוון שהנושא שלנו הוא בין שואה לתקומה, אני רוצה להזמין איש שמי שלא הכיר אותו, יכול היה להכיר, עד עכשיו הכיר אותו אולי לפני שבוע במאמר עם צילום צבעוני יפה שהופיע במעריב, את דוקטור יצחק ארד, תת אלוף מילואים, שהוא איש שהביוגרפיה שלו מגלמת מבחינתי ומבחינת כולנו אולי את המשואה לתקומה. אני רק אגיד כמה תחנות, פרטיזן, אני לא אעריך, כן? פלמחניק, הגדוד החמישי, אני לא אעריך. קצין בצה"ל, קצין חינוך ראשי מ-68 עד 72, נכון? יושב ראש יד ושם מ-73 עד 93, או טעיתי? 72. טעיתי בשנה, כן? זה איש, אני חושב, שאם דוקטור רכט נתן לנו נבואה בנוף שהתגשמה, פה יש לנו את זה בצורה של סיפור. ואני חושב, אני מאוד גאה ואפילו מתרגש, יצחק, אם מותר להזמין אותך לדבר. כן, רצה הגורל שאני חוויתי את אותם שני האירועים שהחודש ציינו אותם, גם את השואה וגם את הקמתה של מדינת ישראל. זאת אומרת, הייתי בשני האירועים האלה, גם עד וגם פעיל, כלומר, משהו פעלתי בשני האירועים האלה, ולזה אני התבקשתי להתייחס ולזה אני אתייחס. עכשיו, הבעיה היא כן, כשאני מדבר על השואה, אני צריך כמה דברים לציין שזה מתבססת קצת על הניסיון האישי שלי, וגם אני ערכתי מחקרים, פרסמתי 7 מחקרים, שואת יהודי ברית המועצות, שואת יהודי פולין, מבצע ריינרט ועוד כמה אחרים. וככה שהדבריי התפסו גם על ניסיון אישי וגם על מה שתוצאה של המחקרים שאתה מרחתי.
אני בעצמי נולדתי בעיירה. במושגים של יידיש, שטטל. אני מבין שהמושג הזה בטח מוכר לכם, השטטל, עיירה. אני רוצה בכמה מילים להתייחס דווקא לנושא הזה. אותה, יהודי מזרח אירופה חיו באלפי שטטלך, באלפי עיירות. כלומר, זה היה במזרח אירופה, כן, החיים היהודים ממש היו ברובם המכריע בעיירות, באותם השטטלך. זה לא מקרה שגדולי המשוררים היהודים, שלום עליכם, מנדל מורכס פרבן, יהודלב פרץ, פשוויט זינגר, כתבו על השטטל, על העיירה. הציירים הגדולים, שגאל, סוטין, ציירו על הציורים שלהם על העיירה. כמובן, אם ניקח את החסידות, את כל הבלז וגור וחוות קולם, מקורם בעיירות, בשטטלך. כלומר, שטטל היה חיים יהודים תוססים. אם ניקח את העיירה שלי, שפינציאן, היא 90 קילומטר צפון מזרחה מווילנה, ירושלים, דליטה. היו שם 3,500 יהודים, אחרים היו רוסים ובלרוסים ופולנים וליטאים וגם טטרים שנשארו שם מאז פלישת ג'ינגיס חאן לאירופה, כן? ובעיירה כזו, כן, היו בית ספר תרבות, והיה בית ספר ביידיש פולקשול, והיו היה גם גימנסיה עברית שאחר כך מבחינה כלכלית לא יכולה להתקיים ועברה לווילנה. תזמורת, מכבי אש, הכל יהודים. Okay. חיי תרבות, תוססים וכל זה. כל זה בשואה נחרב. עם 6 מיליון היהודים אין יותר שטטל. אם אחרי השואה התארגנו פה ושם קהילות יהודיות, אם ניקח את ליטא, מכורתי, בווילנה קמה איזושהי קהילה, כמה אלפי יהודים, שזה היו יהודים שחלקם גדול היו מעיירות ששרדו איכשהו והתרכזו בעיר הגדולה יותר. כלומר, אותה עיירה שהייתה, הייתי אומר, מרכז החיים היהודים במזרח אירופה, יחד עם 6 מיליון, העיירה הזו נחרבה. כלומר, זה, אני מדגיש את הנקודה משלא מספיק, לפעמים שמים לב על הנושא הזה. עכשיו אני רוצה במילים אחדות לדבר קצת על נושא של ההשמדה. מה ידענו בכלל בשואה? הגרמנים תפסו את ה... אני דרך אגב, איך אומרים, הייתה לי הזכות להיות תחת הגרמנים ב-1939 בוורשה, 3 חודשים תחת הכיבוש שלהם, בר מצווה שהייתה תחת הגרמנים. לפי זה אתם יכולים לדעת היום את גילי, אני מתקרב ל-92, ואחרי זה, כן, בכל אופן, ברחתי עם אחותי לשטחי, לעיירה שבו נולדתי, שהיה אז בהתאם להסכם ריבנטרופ מולוטוב חלק מברית המועצות. הוריי נשארו בוורשה, וסופם היה כיהודי וורשה, אינני יודע או שמתו בגטו מרעב ומחלות, ובגטו וורשה מתו קרוב ל-100,000 איש מרעב ומחלות, או שנשלחו בחודשי יולי, ספטמבר 42 לטרבלינקה. אינני יודע מה, איפה, מה היה גורלם, אבל בכל אופן, מאז, מגיל 13 אני בכלל בלי ההורים. עכשיו, כמובן, חייתי את השלטון הסובייטי, למדתי בספר רוסי, ב-22 ביוני גרמנים תוקפים את ברית המועצות, ניסיתי לברוח, כאן הייתי אז נער כמעט בן 15, הטנקים הגרמנים התקדמו יותר מהר, מה שאני יכולתי לברוח רגלית, נשארתי תחת הגרמנים, וכמובן, בספטמבר הודיעו שלוקחים את כל היהודים לגטו. ידענו שבשטחי פולין, הכבושים על ידי גרמנים, היהודים בגטאות, עבודות כפייה, טלאי צהוב וכולי, אבל גטו. זה היה בשלהי ספטמבר 41. אני משום הייתי בלי הורים, החלטתי לברוח שוינציאן העירה שלי היה תחת שלטון מקומי ליטאי, גיבוש גרמני, אבל הגרמנים הקימו שלטון מקומי ליטאי. ובבלרוסיה השכנה שהייתה גם תחת שלטון גרמני, עדיין לא הגטאות. החלטתי עוד כמה נערים, אני לא הייתי עם הורים, אף אחד לא היה אחראי עליי, אני לא הייתי אחראי על אף אחד, ברחתי. הגעתי לעיירה גלובוקית, 100 קילומטר, כשאני הגעתי זה לעבור אותי 100 קילומטר מתחת כיבוש עם
הכפרים שרוטפים אחרי המשטרה. בכל אופן, עובדה היא שהצלחתי. וכעבור, לא ידענו, כשברחתי, לא ידעתי שאני בורח מהשמדה. כעבור שבועיים נודע לנו שהוציאו 3,200 יהודים מהעיירה שלנו, ולגזו מהסביבה עוד 5,000 יהודים, 8,000 סך הכל. לקחו אותם ל-12 קילומטר מהעיירה, שכביכול שם היה צריך להיות הגטו, מקום פוליגון, וירו בכולם. כלומר, פעם ראשונה שתפסנו שיורים ביהודים, זה היה למעשה באוקטובר, תחילת אוקטובר 41, שעמדנו, עדיין, דרך אגב, לא ידענו שזו מדיניות כללית, עדיין לא הייתה מושג שבאמת זה השמדה טוטלית, חשבנו, אולי זה ליטאים המקומיים, בכל אופן. סיפור ארוך, כן, בשוונציאנה השאירו גטו קטן של 350 יהודים, בעלי מקצוע, חייטים, סנדברים, שהגרמנים היו זקוקים להם. כשהתחילו להקים גטאות בבלרוסיה, והערכה הייתה במקום שכבר עשו את כל היהודים, והשאירו, כן, 350 יהודים חיוניים, גטו חיוני, כן, פרודוקטיבי, יותר בטוח. עוד פעם, כשהתחילו גטאות בבלרוסיה, ברחתי חזרה, הגעתי לגטו הקטן הזה, בלתי חוקי, ואני זוכר את החורף 1941-42, אותו חורף שהצבא הגרמני קפה במבואות מוסקבה, וישבנו קבוצת נערים בני 15, 16, 17, כמו כל הגטו היו 25-30 בתי עץ קטנים, כל בית 20-25 אנשים, מגודר כמובן עם שער, וישבנו, מה עושים? היה ברור לנו שבאחד הימים גם יחסלו את הגטו הזה. מה עושים? וכשאמר מה עושים, רבותיי, בתקופה שלא המורים יכלו לתת לנו עצות, ולא ההורים יכלו לתת לנו עצות, לא היו עצות. הם צריכים לבד להחליט מה עושים. הרעיון כמובן עלה, צריך להשיג נשק ולהילחם. ופה, כלומר, היינו מודעים, כלומר, באזורי פרטיזנים, למדנו בתקופה הסובייטית על פרטיזנים סובייטיים, על זה שנפוליאון דהר לעבר מוסקבה ב-1812, פרטיזנים רוסיים הזדנבו ופגעו קשות בגרנד ארמי הצרפתית, כולי. כלומר, המושג היה ידוע לנו, והיו באזורים שלנו יערות, אבל כדי, צריך לתפוס נשק, בלי יערות, בלי זה אי אפשר. ביום בהיר אחד נכנסו כמה חיילים גרמנים, תפסו אותי ועוד 11 יהודים. חשבתי שהייתי בלתי חוקי, שמובילים אותנו לבית הקברות היהודי ולראות בנו. הוציאו אותנו מחוץ לעיירה, מחסני עץ ענקים, הכניסו פנימה, הם ריכזו, אספו שם נשק של אל סובייטי. ממש, הצבא האדום התפורר ב-41, ארמיות שלמות השאירו נשק, אספו שם, אמרו לנו למיין רובים, לחוט, מקלעים וכו' וכו'. ואז כשהחייל גרמני יצא לעשן, מצאתי רובה פרשים קטן, שהקט היה חתוך קצת, כן, כלומר היה בגודל כזה. דחפתי מתחת לרוצה, ופה לחצתי למעלה, לחצתי למטה באמצע היום. כל אחר מזמן חשבתי רגע מה יהיה, בסוף היום יחפשו אצלנו. גמרנו לעבוד, סידרנו אותנו הגרמנים, חשבתי זה הסוף. לא, לא חיפש, הוביל אותנו לגטו. בשערי הגטו, שכמובן שמרו, שוטרים ליטאים, חיפשו, לא נשק, חיפשו מזון אם לא מבריחים. כל הדרך יחפשו, זה מוות, לא יחפשו. המזל שחייל הגרמני הוביל אותנו דרך השער. כלומר, היה צריך להיות, בכלל היה צריך הרבה מזל, חוץ מזה פעילות וכולי. ואמרנו, מחר בבוקר תתייצבו לעבודה. באותו ערב היה איפה להסתיר את הנשק, בית עם 30 איש, בכל אופן, לא משנה. הצלחתי משהו, ובבוקר עם עוד כמה חברים שאנחנו נרבות חודש ימים, גנבנו 12 כלי נשק והקמנו קבוצת מחתרת, ולברוח ליערות. ואכן, כמובן, אני יכולתי לספר הרבה על תוך הגטו, מה היו בעיות, אבל בכל אופן, בחורף 42-43, בסיום החורף, החלטנו אנחנו בורחים, והגענו ליער, היינו כ-20 וכמה נערים יהודים וכמה נערות. הבעיה הייתה, כמו שאני יכול להגיד להם, רבותיי, כפרטיזנים יהודים ביערות לא יכולנו להתקיים. פרטיזנים בלי עזרת האוכלוסייה המקומית, אם לא כולה, לפחות חלק ממנה, לא יכולים להיחס ביער. האוכלוסייה המקומית תדע איפה אתה ביער. הם היו באים לכרות עצים, לאסוף את פירות יער, הילדים היו פעמים באים עם הפרה למרעה ביער. בכל אופן, אם האוכלוסייה המקומית לא איתך, מצב לא טוב. שנית, היינו צריכים לבוא לכפרים לקחת אוכל. שוב, אם מישהו מכתבה ומיד מישהו על סוס רץ לתחנת משטרה הקרובה או ליחידת צבאית הקרובים, אז פעם יכולת להתחמק בדרך, פעם שנייה,
פעם שלישית, או במרדף, או במערב, היה הסוף. יכולנו להתקיים רק בתנאי שהיו פרטיזנים סובייטיים, לא יהודים, שהיו מוכנים לקבל יהודים לשורותיהם. ושוב, אני יכול להגיד למה האוכלוסייה הייתה עוינת לנו. קודם כל, אנטישמיות הייתה. אבל חוץ מהאנטישמיות, הגרמנים הודיעו, אם באים אליכם פרטיזנים ואתם לא מודיעים עליהם, נשרוף את הכפר וניקח את הגברים לעבודות כפייה. כלומר, חוץ מהאנטישמיות היה גם פחד לא להודיע, ולכן בגלל יהודים גם להסתכן, לא רצו. פרטיזנים סובייטים כבר היה יחס שונה. קודם כל, חלק מהכפריים הצטרפו לפרטיזנים. בעיקר בלרוסים, רוסים, לא ליטאים כמובן וגם לא פולנים. ושנית, כן, הם פחדו, יבוא הצבא הסובייטי, יגיע, וב-43 כבר התחיל להסתמן שהגרמנים הולכים להפסיד כנראה את המלחמה, והצבא האדום יכול לחזור, ואז התנקמו בהם. סורת כפרטיזנים, סובייטים יכולנו להתקיים. ובכן, בסוף, כעבור איזה חודשיים, פגשנו יחידה סובייטית, ואני אחר כך עברתי ליחידת, ביחידת צנחנים, שהיו קומוניסטים ליטאים, שב-41 ברחו לברית המועצות, הצניחו אותם חזרה להתחיל לארגן פרטיזנים ומחתרת בליטא. סיבות שונות למה עברתי אליהם, שוב, אני פשוט יודע שהזמן, כל הזמן רץ, אני צריך לרוץ, כי עברתי אליהם. ואני במשך שנה וחצי הייתי ביחידה הזו, עסקנו בעיקר פיצוץ רכבות במסילת ברזל. מערכת הצפקה הגרמנית במלחמת העולם השנייה הייתה מבוססת בעיקר כל החזית המזרחית, בעיקר סובייטית, 3-4 מיליון חיילים גרמנים, הייתה מבוססת על מסילות הברזל, מערכת הצפקה ופינוי. הכבישים בשטחי ברית המועצות היו די ראויים, שנית פרטיזנים ביערות התרידו, ככה שהגרמנים התרכזו על שמירת מסילות הברזל, כל כמה קילומטרים מוצב, פטרולים וכולי וכולי, ואני הייתי ביחידה שהיינו בביערות בלרוסיה, עיקר הפעולה הייתה מסילת ברזל שסיפקה לכל חזית הצפונית הגרמנית, ארמי גרופ A שנקרא, שנחלמה בחזית לנינגרד, היום סנט פטרבורג, זו הייתה מערכת אספקה שמה, ועיקר פיצוץ, היינו עושים 5 אנשים, 2 מטענים של 12 קילו כל אחד, TNT, אני השתתפתי בפיצוץ על המסילה הזו 16 רכבות גרמנים, זה נשמע לך פנטסטי, אבל אם יוצאים 5 איש, 2 מטענים, 2-3-4 לבד בדרך, בלילות הולכים, ביום מתעקפים, אם זה בקיץ ביער, אם זה בחורף, נכנסים לאיזושהי חווה מבודדת, ושם ככה פעלנו. ברור שהיחס של יהודים היה מההתחלה, היהודים לא לוחמים, ולכן התחושה הייתה שאני צריך קודם כל להוכיח את עצמי. וכמובן כשהיו צריכים ללכת סיור, התנדבתי, היו צריכים לחזור, לחצות איזשהו גשר שבו הגרמנים שמו מערבים, התנדבתי לבדוק. כלומר, לאט לאט זכיתי בכל אופן למעמד, לא אגיד, לא רציתי להיות יותר טוב מהם. לא רציתי, anything you can do, I can better. לא, אבל רציתי מה שכל אחד מהם, צנחנים, מאומנים, ידעו לעשות, גם אני ידעתי לעשות. וזכיתי, לא הרגשתי אנטישמיות אני אישית, ראיתי אנטישמיות כלפי יהודים אחרים, זה ראיתי, אבל כלפי אישית לא הרגשתי. אנחנו ביולי 1944 התחברנו עם הצבא האדום. הצבא האדום הגיעו לאזור שלנו, פירקו את יחידות הפרטיזנים, מאלה שהיו איתנו קודם חיילים בצבא האדום נשלחו יחזית, והליטאים, מסתכל שם ומודיע לו עוד 5 דקות, לא? לא. הליטאים, כן, מיד הפכו לשלטון המקומי, קומיסר עממי של ליטא, מזכיר המפלגה האזורי, ואותנו קבוצת לא זה ולא זה, ארגנו ביחידה מיוחדת. מה מיוחדת? רבבות ליטאים שלא הצליחו לברוח עם הגרמנים, משתפי פעולה, כן? ברחו ליערות ופתחו במלחמת פרטיזנים נגד הצבא האדום. כלומר, פשוט התחלבנו במקומות, הם היו ביער, אנחנו בעיר, ואני הייתי ביחידה שנלחמנו נגדם, נגד האלמנטים האלה. פה אני יכול לקפוץ מיד. ב-2006, בליטא פתחו נגדי חקירה, 3 שנים התובע הליטאי ניהל נגדי חקירה, האשימו אותי כפושע מלחמה, שהרגתי ליטאים במלחמה ושרפתי לכפרים ליטאים. חלקית זה נכון, אבל אף ליטאי תמים לא נהרג, ואף כפר שהגרמנים ארגנו בכפרים הגנה עצמית ליטאית, וכשהם הרגו מהיחידה שלי כמה פרטיזנים שבאו לקחת אוכל, הפיקוד נתן הוראה
לשרוף כמה בתים, יצאנו 15 איש, קרב קצר, שרפנו בתים, מאז כבר מתו כפר עלינו לא ירו יותר, אבל... אז בעקבות זה פתחו אליי נגיד חקירה, 3 שנים הייתה חקירה, היו לחצים מהממשלת ישראל פנו והיו מהסנאט האמריקאי, כל מיני דברים, בסוף כעבור 3 שנים של חקירה סגרו את התיק, לא שאני לא אשם, אין להם מספיק הוכחות להעמיד אותי למשפט, זהו. ובכן, רבותיי, אני בבית קיבלתי חינוך ציוני וכל המלחמה וגטו שאהבתי, אני אגיע לארץ ישראל. הייתי בוגר בספר תרבות, דיברתי עברית, וביום שברלין נפלה, 29 באפריל, הנה רבותיי, היום, ברלין נפלה, היטלר התאבד גם כמובן, לא חיכיתי ל-9 במאי שבו נכנו רסמית, אבל ידענו, יד שבחרה, זרקתי את הורדתי את המדים הסווייטי, מסתר את הנשק, ובדרכי הבריחה וההפלה עברתי את אירופה מברית המועצות, מהראש המליטה פולין, מפולין סלובקיה, סלובקיה, הונגריה, בודפסט, בודפסט עברנו לאוסטריה, לגראץ, כבר היה אזור כיבוש הבריטי באוסטריה, משם לאיטליה, שם פגשתי חיילים ישראלים, רצו שנשאר לעבוד בבריחה, לא רציתי, ובדצמבר 45, בליל חג המולד, ירדתי בספינת מעפילים על שם חנה סנש בחוף נהריה. הייתי 4 חודשים ביגור, מה שעשיתי ביגור זה חלפתי פרות, ועד היום אני התנועה הזו מוכרת לי, היום חלפים מוכנות, ואז חלפנו בידיים, כן? אבל היה אז בארץ נהל מאבק, מה אני יושב אחלוף פרות כשאחרים נאבקים, התגייסתי לפלמ"ח, ראיתי שזה המקום החשוב ללכת, לא לארגונים אחרים, ובפלמ"ח נתנו לי לבחור איזה יחידה שרציתי. בפלמ"ח היו 3 יחידות נבחרות, הייתה מחלקת סיירים בקיבוץ שרית, הייתה פלוגת יוד ימאים בשדות יום קיסריה שעסקו בהפלה, ובנען היה גרעין קטן של חיל אוויר טייסים. מה זה היה? בארץ היה קלוב תעופה ארץ ישראלי, ספורטיבי, כביכול תחת הכיסוי חברי הקלוב, 15 איש אנשי פלמ"ח ישבו בנען, המטוסים של חברת אווירון היו בשדה תעופה ברמלה, בריטי, וכביכול החלטתי לפלוגה יוד, לא רציתי לשמוע, לחזור לאירופה, לא רציתי, סיירים מספיק לגיע, בחרתי טייס, ואני הכרתי את הארץ מהאוויר לפני שהרגליי דרכו. הייתי מעל שכם, מעל חברון, במקומות אחרים, מהאוויר, לפני שהרגליי דרכו שם. יש רישיון טיסה אנגלי, ובמקביל לזה עסקתי בחבלה. הדרכתי בקורסי קציני חבלה בג'וארה, מקום זה בוודאי, מכירים, זה המקום המרכז של ממ"מים. הדרכתי כמה קורסים חד פעמים באפיקים, באשדוד וכולי. ואני עוד בתחילת מלחמת, אחרי 29 נובמבר, הספקתי לטוס גם לגוש עציון, גם לשיירת נבי דניאל כשנדפקה קשות, ואז במרץ עברנו, נאמר לנו בסודיות, אתם נוסעים לצ'כיה לקבל מסר שמיטים. היה להם צ'כים, היה להם מטוסים גרמנים שתפסו להתאמן. עברנו בדיקות רפואיות יסודיות, ומסתבר שאני עיוור צבעים. גוונים שונים של אדום, לא כך, בחיי יום יום לא מרגיש את זה, אבל מהבחינה זה מין נקודות, ספרים, מספרים. אמרו לי, תישאר במקימים את חיל אוויר, אהרון רמז היה דמות שהיה מפקד השירות האווירי, תישאר בחיל אוויר, אמרתי, תודה רבה, זה היה ערב מבצע נחשון, חזרתי כקצין חבלה למבצע נחשון, חיים לסקוף עם הגדוד שלו שהיה מכיוון חולדה, אני אז פיצצתי אז במחנה ואדי סרר, בתים, את הגשר שהוביל לי שם, כן, בשיירת הראל האחרונה, עם 300 מסעיות עלינו לירושלים, גם בן גוריון היה אז בראש השיירה, אז אפילו היה בתוך השיירה, וכמה, אני הייתי בזנב השיירה עם טנדר של חומר נפץ, שדיד היה חומר נפץ, תוצרת הארץ, שאם כדור פוגע מתפוצץ, הותקפנו על יד, מספיק שמסעית אחת נדפקה, השנייה ניסתה לעבור, רוב השיירה, איזה 200 מסעיות עברו, 200 אחרים נתקלנו, הגעתי לשער הגיא, רגלית כבר משלוי הזה, אספתי סביב כמה חיילים, מפני ששכבנו, לא היה אף כוח מאורגן, החיילים היו מפוזרים שלאורך המסעיות, אספתי סביב 10 חיילים, ניסינו קצת של ערבים שבאו מבית מחסיר, מצד הצפוני, כן? שם, ועוד היה איתי עוד חבר אחד, במפקד פלוגה בפלמ"ח, ינקל סטוצקי, הוא אסף כמה חיילים מצד השני, ינקל סטוצקי נהרג אז, על ידי נפצע מכבי מוצרי, מבצע מכבי שהיה, שאחר כך קבוע כמה ימים מת מצעף. בכל אופן,
גדוד הרביעי הגיע מכיוון ירושלים, בכל אופן סיפור ארוך בתוך זה, בערב הגענו לירושלים, זה היה ב-20 באפריל 1948, ב-22 כבר יצאנו לתקוף את שועפאט, ופיצצתי בתים משועפאט, רצינו לפתוח את הדרך לעטרות ובנות יעקב, כן? ב-25 תקפנו את שייח' ג'ראח, ואני פיצצתי שם גם כי רצינו לפתוח את הדרך לזה, להר הצופים. הבריטים התערבו, סיפור ארוך שם, אני בסוף נשארתי אחרון. בכל אופן, שוב, אני לא רוצה להאריך, מפני שאני אגזול את הזמן הזה. העיקר, אחר כך הייתי התקפה על אוגוסטה ויקטוריה בהר הצופים. שם דוידקה התפוצה, היה לי במחלה שלי, היה דוידקה, התפצה לי דוידקה וחמישה חבר'ה נהרגו. הייתו מהאוניברסיטה, תקפנו את אוגוסטה ויקטוריה. אחר כך הרדנו לכביש ירושלים, ירושלים יריחו כדי למקש אותו. אחר כך נלחמתי ברמת רחל, רמת חצי מרמת רחל הייתה בידי מתנדבים מצרים וזהו, שם נלחמנו ולקחנו את זה. אחר כך בשער הגיא, מבצע מכבי, ו-15 במאי אני פוסם מוקשים, כלומר הייתי צריך לפתור, כשאתה במבצע מכבי, גדוד החמישי הלך מצפון של שער הגיא, גדוד הרביעי מצד הדרומי, ו... אני הייתי צריך, אמרו שיש בכביש, ישנם מחסומים ומוקשים. ואני עם שתי כיתות חבלנים, הלכתי לאורך הכביש, היו מחסומי אבן, אבל לא היו מוקשים. ב-15 במאי הייתי מעל תחנת הדלק היום, אתם יודעים, בכניסה לשער הגיא. קאוג'י אז הגיע דרכיו מהצפון, ממשמר העמק, הגיעו עוזר רמאללה, הפגיז עם תותחים. עליתי שם מעל התחנה לבשים מוקשים, מוקשי נעל, קצרתי לעץ מוקש, חוט ממיר וכולי. ושם הילדים היו שלושה יהודים, היה ג'ימי שמי, היה שמואל גלינקה והיה זיווי צפרירי, שלושתם. משם שמענו אותה במקוף 20, קלטנו שהוקמה מדינת יהודים בתל אביב. צעקות, יש מדינה, יש מדינה, אבל תחת הפגזה לא היה לי מה להתחפר, שכבנו עם כמה אבנים כל זה. ושלושת השמות האלה, ג'ימי נהרג על ידי במשלט המשותף. משלט המשותף זה שהיום העיר בית שמש, הם החזיקו את הצד, היה שם כפר ערבי גדול, דורדובן, מצד המזרחי, הם החזיקו אותו, אנחנו מצד המערבי. שוב, ג'ימי היה אז קצין מבצעים של גדוד החמישי של הפלמ"ח, אני עם דוידקה עמדתי ליד התחנה, רכבת של היום של הרטוף, יריתי, כבשנו את זהו. אחרי הקרב, אני מתפן לג'ימי שאני עולה אליו, בדרך אחרי הקרב, שתי יריות בודות, הגעתי ליד ג'ימי, מהשתי יריות הוא נהרג ג'ימי. שמואל גלינקה, מפקד חטיבה 37 במבצע קדש, כן? רץ עם החטיבה שלו, עם הפלוגה הראשונה, בסדר. רץ עם החטיבה שלו קדימה, כן? פה חטף בזחלם פגז, גלינקה נהרג, סגנו אולק נפצע. אני הייתי צריך לקבל את החטיבה אז, אבל בינתיים הוא מינה את שאול יופי, לא משנה. הייתי שם, קרב. אני חוזר לרפיח. וזהו, זיווי צפרירי היה קצין מפקד הטנקים בגדוד 27, בהתקפה על רפיח הוא נהרג. אני תוך הקרב קיבלתי את הגדוד שלו, התקדמתי עד כיוון אל הריש. כלומר, נשארתי לך בצבא קבע, חיל השריון כל השנים, מג"ד, סמג"ד, סמח"ט, מח"ט, כל התפקידים, קצין אג"ם שגייס את השריון, עם חיים בר-לב, עם דדו, ותפקיד האחרון בצה"ל היה קצין חינוך ראשי מ-68-72, אבל אני פשוט, הצה"ל שלח אותי, גמרתי בצה"ל את הבגרות, במלחמה התחילה, לא הספקתי לגמור בגרות, גמרתי בגרות, נשלחתי על ידי צה"ל לאוניברסיטת תל אביב, גמרתי BA, MA ומאוחר יותר דוקטורט, והייתי תפקיד אחרון קצין חינוך ראשי, פשוט בר-לב היה מפקד רמטכ"ל, אז קרא לי, אמר, אני מכיר אותך, הייתי בשירון, עבדתי איתו, בכל אופן הייתי קצין חינוך, בתקופה זו הייתה מלחמת התשה, לא הייתה מלחמה לא קלה לגמרי. אחרי 4 שנים יגאל אלון, מפקדי מהפלמ"ח, הזמין אותי, אולי רוצה שתקבל את יד ושם, קצת התלבטתי, באתי אז, דדו היה אז רמטכ"ל, העיקר, עזבתי את צה"ל, 21 שנה יושב ראש יד ושם, אני חושב שבניתי די הרבה, הקמתי גם בית ספר לחינוך, כלומר אבנר עכשיו הרחיב והגדיל, אבנר עשה עבודה יפה מאוד ביד ושם, כן? ומוצא מחקר,
החלטתי בפרויקט גדול של כתיבת תולדות השואה ב-25 כרכים, ולקחתי לעצמי את שואת יהודי ברית המועצות. הייתי הרבה פעמים שלא היו לנו יחסים דיפלומטיים. הייתי בברית המועצות עם היושב ראש הארכיונים הסובייטי, בזמן בגן גורבצ'וב, כבר עדיין היה הקומוניזם שם. הצלחתי, הייתי בארכיון של הצבא האדום בפודולסק, הייתי בארכיון של המפלגה הקומוניסטית במוסקבה, רחוב פושקינסק 15, ועוד ועוד, כל מיני מבחינה הזו, ידעתי את השפה. ודיברתי איתם בשפה שלהם, וכשהיה צורך שרנו יחד את השירים, וכשהם רצו לשתות שתיתי איתם קצת, ככה שבנוסף, שהיה תקופת גלסנש, כבר פרסוריקה, זה לא היה בזמן סטלין, אבל בכל אופן, הקשרים האישיים היו חשובים ביותר גם זה. ופתחתי את הארכיונים. ועד היום אנחנו מצלמים. יכולתי לדבר על זה הרבה, כן? בכל אופן, 21 יד ושם, אני מקביל לזה, גם הרציתי כמה שנים באוניברסיטת תל אביב. אני עסקתי במחקר, ואמרתי, פרסמתי 7 מחקרים, ביניהם שואת יהודי ברית המועצות, 2 כרכים בעברית, מבצע ריינהרדט, מהדורה לפני 20 שנה, מהדורה החדשה לפני 1.5 שנים, ועכשיו יוצאת בחודש הבא בארצות הברית באינדיאנה אוניברסיטי פרס. בצל הדגל אדום, יהודי ברית המועצות בלחימה, ועוד ועוד ועוד, כן. אחרי 21 שנה החלטתי שמעל ומעבר הזמן, הודעתי שאני רוצה לעזוב. יצחק רבין היה אז ראש ממשלה, ולפי חוק הזיכרון לשואה ולגבורה, שר החינוך והתרבות מודיע מי עוזב ומי בא. ואז שולמית אלוני הייתה קצינת שר התרבות, היא הודיעה לממשלה שאני עוזב ואבנר שלו בא, למחרת קיבלתי טלפון, מי ראש ממשלה רוצה לדבר איתך, יצחק, מה העניין? טולקה, הכינוי שלי טולקה וסיפור ארוך למה, אבל בכל אופן, הוא חשב שאולי שולמית אלוני רוצה לסלק אותי, אמרתי יצחק, יוזמה שלי, יוזמה שלי, 21 שנה זה מעל, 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 מעבר, אבנר כבר יותר עכשיו, אבל אבנר עושה עבודה חשובה רבותיי, בלי יחלמים, למרות שהוא החליף אותי ויש לנו נוהג מי שהחליף אותך להשמיץ אותם, בהחלט לא. בכל אופן, יש לי 3 ילדים, 11 נכדים, 9 נינים, יהיו עוד כנראה עוד כמה בדרך, יש לי נכד שחזר בתשובה, אז בטח שמה יהיה, כן, ואני בדיור מוגן ברמת השרון, וחוץ מזה אני עדיין מרצה המון, אני בחודש האחרון יורד 10 הרצאות בפני סגל הפיקוד בכיר של חיל האוויר, פיקוד העומק, מכון אבשלום, לא אגיד לכולם, אני מרצה הרבה, וכל עוד שאני, הראש עובד קצת ורגליים הולכות, ואתם רואים, אני גם לא יכול להרצות בישיבה, אני צריך לעמוד, אז אני עושה את עבודתי מה שאפשר. תודה רבה על ההקשבה ועמדתי בזמן. לשמוע סיפור כזה זה להבין, במיוחד ההיסטוריונים שפה, את הקשר שלפעמים אנחנו לא יודעים, הצעירים יותר, בין היסטוריה, ביוגרפיה והקשרים המורכבים והמסובכים ביניהם. ראיתי פה היסטוריונים מסוימים, אני לא רוצה להגיד שמות אלון, כן? שמעניינים או מסתכלים ככה. העובדות הן, אני מוכן לספר על אבא שלי שהיה בגדוד הרביעי, קצת יותר, בגדוד השישי קצת יותר צעיר, שבעקבות המאבק הגדול שמתנהל עכשיו, התנהל לפני שנה על החאן, עם הסיפור של גנדי, זה החיה אותו, הוא הגיע שם כל שבוע, הוא נהיה, חשבתי שהוא מפגין, אולי חושב שהוא מפגין גם ברוטשילד, אני לא יודע. והתלהבות גדולה, והם הגיעו לשם אנשים צעירים, ופתאום הפלמחניק הזקן, והם מזמינים אותו להרצות. הוא מספר לי בגאווה שמרצים, מזמינים אותו, אני אומר לו, אבל אבא, אתה, דיברנו, אתה לא זוכר כלום מה שהיה, ראית? אמרו לי, מה זאת אומרת? אני קורא קודם, מה? זה היחס בין זיכרונות בין היסטוריה, יחס לפעמים די מורכב, כן? שזה, ואני אומר את זה בחיבה גדולה. גם מצחיק היה לשמוע, לא מצחיק אלא משונה, זאת אומרת, על ג'ימי. ג'ימי שבשנות ה-50 היה, חברים מספרים על ג'ימי, זה היה עיקרו של יום הזיכרון, זה אחד הגיבורים הגדולים של תקופה, זה באמת עניין של תקופה. גם הזיכרון, לא רק ההיסטוריה, זה עניין של תקופה, כן? ואיך הדברים עובדים. ואולי עוד דבר אחד קטן, אני בגילוי נאות, יצחק, אני פגשתי אותך לפני כמה שנים, באתי אליך לכאן שאתה מתגורר, לראיין אותך על הנושא של ביקת הקהילות, שזה פרויקט ענק שאתה עשית, ומדהים, עוד לא כתבתי על זה, אבל אני מבטיח שאני אעשה את זה, כן? אוקיי. טוב, נעבור לחלק השני של האירוע של המפגש שלנו, וזה חלק, וזה חלוקת הפרסים. יש 2, אז אנחנו נעשה את זה בצורה, אנחנו נשייכים, אני לפחות לדור הישן יותר, אז נתחיל עם
עם הגברת. דוקטור ליאת שטייר-ליבני, מוזמנת לבוא, מרצה בכירה במחלקה לתרבות במכללת ספיר ומרכזת קורסים במחלקה לתואר שני בלימודי תרבות באוניברסיטה הפתוחה על כתב היד. אני חייב עוד לקרוא. טראומה אחת, שתי פרספקטיבות. ליאת? כן, ליאת, אני חושב שזו כותרת יוצאת מהכלל, ריצה את עיניי מיד כשראיתי אותה, כי אני אוהב כותרות. טראומה אחת, שתי פרספקטיבות, שלוש שנים, זה ממש נשמע כמו חלק מהאגדה, לא? זה מתחיל משהו כזה. היבטים של שואה ותקומה בתעמולה הארץ ישראלית והיהודית אמריקנית, 1945-48, כמה מילים. זה מחקר מקורי עוסק בניתוח ייצוגי השואה, ניצולי השואה ושיקומם, בסרטים שהפיקו. סליחה. זהו מחקר מקורי, עכשיו אני מדבר עלייך, זה את מרשה לי, זו ההתרשמות של ועדת הפרס. לא אמרתי וזה לא בסדר, ועדת הפרס רבותיי, ועדת הפרס, יוסי אחימיר שנמצא איתנו כאן, פרופסור אלי אברהם שמתנצל שלא יכולה להגיע, ואני עבדכם הנאמן. זהו מחקר מקורי העוסק בניתוח ייצוגי השואה, ניצולי השואה ושיקומם בסרטים שהפיקו ובביתונים של ארגונים ציוניים ויהודים בארץ ישראל ובארצות הברית, בשלוש השנים שחלפו בין תום מלחמת העולם השנייה והקמתה של מדינת ישראל. המחקר הבינתחומי משלב מחקר היסטורי עם ניתוח קולנועי ועיתונות, והוא תרומה סגולית להבנת הלכי הרוח והסוגיות הקיומיות שהעסיקו את העולם היהודי ציוני בארץ ישראל ובארצות הברית, בעת שזיכרון העבר היה עדיין בגדר הווה נמשך, ועתיד הקיום היהודי בכלל ושאלת שיקומם של מי ששרדו את השואה הייתה על ראש סדר היום הציוני בפרט והיהודי בכלל. טוב, אז קודם כל, לפני שאני מתחילה, אני כמובן רוצה להודות לחברי ועדת הפרס, לכל הפרופסורים הנכבדים, לקרולינה על כל העזרה, תודה רבה. כן, שני דברים, קודם כל, באמת, כמו שנאמר כאן מפיו של דוקטור הכט, זה באמת הלחם והחמאה שלנו, החוקרים, אנחנו לא נמצאים בעולם האקדמי בשביל הכסף והממון, וזה אכן מאוד מאוד עוזר. זה דבר ראשון, אז באמת תודה. ודבר שני, בעקבות המכתב שמעוז הקריא, שכתב דוקטור הכט לבן גוריון ודיבר על דימויים, על הסמלים ועל חשיבותם, המחקר שלי עוסק בדימויים, ואני רוצה לדבר קצת על המחקר בזמן שיש לי. אני רק אציג קצת את עצמי. אני חוקרת של הזיכרון הקולקטיבי של השואה. אני פרסמתי שלושה ספרים בעניין הזה. הספר הראשון שנקרא שתי פנים במראה, עוסק בייצוג השואה וניצולי השואה בקולנוע הישראלי, משנות ה-40 ועד שנות ה-2000. הספר השני שנקרא הר הזיכרון, יזכור במקומי, עוסק בשואה בתרבות הפופולרית בישראל. והספר האחרון, Is it okay to laugh about it, יצא לאחרונה ועוסק בנושא המאוד סבוך ומאוד רגיש של הומור שואה בישראל. אז המחקר שלי כרגע מנתח את הייצוג של השואה, של ניצולי השואה ושל תהליכי השיקום וההשתקמות שלהם בארץ ישראל ובארצות הברית, באותן באמת שלוש שנים קריטיות לעם היהודי ולתנועה הציונית, בין 1945 ל-1948. במחקר הזה למעשה לקחתי קורפוס של חומרים שנעדרו עד כה מהמחקר, למרות שהשנים האלו באמת נחקרו לעייפה, הנושאים הספציפיים האלה לא נגעו בהם ולא עסקו בהם, ואני עסקתי בהם. קודם כל העיתונות של הארגונים שאני מיד אציג אותם לא נחקרה בכלל, זה הדהים אותי לגלות שעיתונות של ארגונים כל כך מרכזיים, קרן היסוד, קרן הקיימת ישראל, ההסתדרות, הג'וינט, הדסה וכדומה, לא נחקרה, ויש להם הרבה מה להגיד. הסרטים היהודים אמריקאים שהוציאו, הדסה, הג'וינט, יונייטד ג'ויש אפיל, יונייטד פלסטיין אפיל וכדומה, גם לא נחקרו. והסרטים הארץ ישראלים שכן הופיעו במחקרים אחרים, נחקרו רק באופן קולנועי. כלומר, החוקרים לא הגיעו אל מסמכי ההפקה שלטעמי, אני בוגרת החוג להיסטוריה של עם ישראל, לטעמי הם חלק אינטגרלי ומאוד מאוד חשוב מהמחקר של אותן שנים. אז מה שעשיתי זה, אני הלכתי לארכיונים
וישבתי חודשים ארוכים ארוכים, קודם כל בארכיון הציוני המרכזי, ששם יש ארגזים על גבי ארגזים של מסמכי הפקה, בארכיון תנועת העבודה, בספרייה הלאומית, גנזך המדינה, בסינמטקים. נסעתי לארצות הברית, קיבלתי בעבר מלגה, נסעתי לארצות הברית, לקחתי חומרים מהארכיונים של הדסה, של הג'וינט, של איבו, ישבתי גם בספרייה המרכזית, ואספתי את כל הקורפוס הגדול הזה, שעדיין לא התייחסו אליו במחקר, כדי לייצר את המחקר הזה. אז קודם כל מבחינת הקורפוס, יש לנו כאן ארגונים ארץ ישראלים, מול ארגונים יהודים אמריקאים. כולם ציונים, כולם פועלים לטובת ניצולי השואה באותן שלוש שנים קריטיות, וכולם מוציאים לאור עיתונים ומפיקים סרטים. אז יש לנו כאן דוגמאות של מה עשתה קרן הקיימת לישראל וקרן היסוד והסתדרות העובדים הכללית. כולם מפיקים סרטים גם עלילתיים וגם דוקומנטריים, ומוציאים לאור את העיתונים הפנימיים שלהם. כנ"ל לגבי הארגונים בארצות הברית. אלו שלושת הארגונים המרכזיים שבחנתי, הדסה, הג'וינט וארגון פחות מוכר אבל מרתק שנקרא Americans for the הגנה. כולם מפיקים סרטים, כולם מוציאים לאור עיתונים, ובהם הם שותחים את המשנה האידיאולוגית שלהם בנוגע לניצולי השואה ולשיקום שלהם. עכשיו לגבי המתודולוגיה של המחקר, המתודולוגיה סובבת סביב שלושה נושאים מרכזיים: לימודי זיכרון, היסטוריה וקולנוע. קודם כל לגבי זיכרון, המחקר הזה הוא מחקר שעוסק בזיכרון קולקטיבי. אם יצחק נתן פה הרצאה כל כך מרתקת על המציאות, המחקר שלי עוסק בדרך שבה מבנים לנו את המציאות. איך בונים זיכרון? איך בונים לנו את התמונה של אותן שנים? וכאשר אני בודקת זיכרון קולקטיבי, חלק מהגילוי שלי במחקר הזה, שכאשר אנחנו משתמשים במושג הזה זיכרון קולקטיבי, זה לא רק משהו שנוגע לעבר, אלא זיכרון קולקטיבי זה גם עיבוד של ההווה, וגם דיון בעתיד. וזה מה שעושים אותם ארגונים. הם לוקחים ומבנים לנו את תמונת המציאות. איך נראו ניצולי השואה, איך נראו היהודים בשואה, איך הם נראים באירופה לאחר השואה, ואיך ייראה העתיד שלהם בארץ ישראל. הנושא השני שהתמודדתי איתו, זה הנושא של תודעת השואה בקרב יהודי ארצות הברית. וכאן אני יוצאת כנגד מחקר היסטורי די ענף בנושא הזה, שבמשך שנים העלה שוב ושוב את אותה טענה. והטענה הייתה שיהודי ארצות הברית עד שנות ה-60 התעלמו מהשואה. הם דחקו אותה לשוליים, הם לא עסקו בה, הם פחדו שתדבק בהם התפיסה הזו של הקורבנות. הם שהיו עסוקים בכניסה אל תוך המיינסטרים האמריקאי, לא רצו משהו שיבדיל אותם משאר האוכלוסייה, לא רצו לייצג את עצמם כקורבנות, כשונים, הם רצו להיות מה שנקרא גוי ככל הגויים, ולכן התרחקו מהנושא הזה. והתפיסה ההיסטורית הייתה שרק אחרי מלחמת ששת הימים, ועם שינויים אחרים, פוליטיקת זהויות וכדומה, יהודי ארצות הברית התחילו להתעסק בשואה, אחר כך הגיעה מיני סדרה הולוקוסט וכדומה, אבל זה רק כמה עשורים קדימה. מחקרים עכשוויים יותר טוענים שזה לא נכון, והשינוי התחיל עוד קודם לכן, אבל גם המחקרים האלה לא עסקו באותם פרמטרים, בעיתונות ובסרטים של אותם ארגונים יהודיים. והמחקר שלי בא ומראה שיהודי ארצות הברית לא רק שלא דחקו את השואה לשוליים, אלא הציבו אותה במרכז הנרטיב, ואני מיד ארחיב את היריעה בנושא הזה. והנושא השלישי במתודולוגיה זה קולנוע, קולנוע ציוני, וכאן אני מתנגחת עם חוקרי קולנוע ישראלי, שבמשך שנים כאשר הם סקרו את הקולנוע של שנות ה-40, הם התייחסו לקולנוע הציוני בארץ ישראל ולקולנוע הציוני בארצות הברית כיחידה אחת, ודיברו עליהם כיחידה אחת, בעלת אותו נרטיב וכדומה, והמחקר שלי מראה שהדבר ממש איננו כך. יש נרטיב אחד ויש נרטיב שני, ושני הנרטיבים האלה שונים מאוד אחד מהשני, מתנגשים ומתנגחים, מכיוון שמדובר בשתי קבוצות בעלות אידיאולוגיה שונה ואינטרסים שונים. אז בעצם אני לקחת כמה נושאים מרכזיים בתוך המחקר שלי, מפיתי כמה נושאים מרכזיים שחזרו גם בעיתונות וגם בסרטים, והראיתי כיצד כל ארגון או כל מקום הבנה אותם. והנושאים זה ייצוג השואה, יהודי אירופה בשואה, מחנות העקורים ובכלל המרחב האירופי, המגמות הציוניות, ארץ ישראל והשיקום וההתארות. עכשיו שוב, אני לא מדברת במחקר הזה על מה עשו אותם ארגונים למען ניצולי השואה. מה הם עשו זה דבר ידוע, זה קיים אצלי במבוא, אבל הנושא המרכזי זה הדימוי שהם בנו.
איך הם בנו את הדימוי של אותם נושאים, כאשר אנחנו יודעים שאותם ארגונים פועלים באותן שנים ללא לאות למען פיתוח הארץ ולמען ניצולי השואה, ומגייסים לנושא הזה מאות מיליוני דולרים. ומה שאני גיליתי זה ששתי הקבוצות האלה, למרות שהם פנו לאותו קהל יעד, ולמרות שמדובר בגופים ציוניים בשני המקומות, שלכאורה המטרה שלהם היא אותה מטרה, מייצרים שני נרטיבים שונים לחלוטין, ואפילו הפוכים, באותן שלוש שנים. ואני אתן כמה דוגמאות. למשל, הנושא הזה של ייצוג השואה. כאשר אני בודקת את העיתונות באותן שלוש שנים, ואת הסרטים שהפיקו הארגונים הארץ ישראלים, השואה עצמה כאירוע היסטורי כמעט ולא קיימת. לא מבחינה ויזואלית, כלומר אין מראות זוועה שהתגלו עם שחרור המחנות, גם לא מבחינה מילולית, כלומר אין סיפורים ואין דיון, המילה נאצים בקושי מופיעה. משתמשים הרבה פעמים הגדרות כמו מראות קשים או טראומה גדולה, אבל לא נכנסים אל תוך נבכי השואה. מה מתמקדים? מתמקדים בלקח הלאומי, התקומה. אפשר לומר שמעל 95% מהמלל וגם מהקולדוע מתעסקים בתקומה. מה קורה בארץ, איך בונים אותה, מה עושים בה, כמובן לטובת ניצולי השואה, אבל זה המרכז. ומה שהיה קצת לא נעים לגלות, זה שבמקומות הקצרים והמועטים שבהם כן התעסקו בשואה, נמתחה ביקורת קשה על יהודי אירופה בשואה, ועל מה שנתפס כפסיביות וכחוסר תגובה. יש למשל איזה סרט שבו מדברים על חיילי הבריגדה שיצאו לאירופה, ומדברים על חיילי בריגדה שנהרגו, וכתוב שם כאשר הם מתו, הם נהרגו עם נשק ביד, שלא כמו אחיהם שמתו חסרי אונים במחנות הריכוז. יש משפטים די קשים בתוך המהלך הזה. לעומת זאת, כפי שאמרתי קודם, בניגוד למה שאומרים היסטוריונים, היהדות הציונית בארצות הברית מנציחה את השואה. יש כל הזמן דיון פוסק בשואה. אמר לי פעם אחד ההיסטוריונים שחוקר את יהדות ארצות הברית, שכאשר יהודי ארצות הברית רצו להשאיר משהו בתוך שיח פנימי שלהם, בתוך דיאלוג פנימי, הם דיברו וכתבו ביידיש. כי אז הם יודעים שמי שמבין זה רק הקהל עצמו, אבל כשהם ידעו שרוצים או רצו שיקראו את זה בחוץ, הם כתבו באנגלית. והדברים האלה נכתבו באנגלית. כלומר, הם ידעו שמי שקורא אותם זה כל הקהל הכללי, והם לא התביישו, לא בקורבנות ולא בשואה. הם לא העלו על נס רק סיפורי גבורה, אלא דיברו גם על דברים קשים. הסרטים הציגו מראות זוועה מאוד קשים. בעיתונות גם פורסמו תמונות ותגובות. הם עסקו כבר אז במה שנקרא גבורה אחרת, כלומר לא רק גבורה בכוח הזרוע, והסיפורים האלה מופיעים בעיתונות ובקולנוע כבר מ-45 עד 48. אין שתיקה, אין הדחקה, יש דיון בנושא הזה, והשואה מוצגת כחלק אינטגרלי מההוויה של העם היהודי. לצד זה, בניגוד למה שקורה בארץ, בשום עיתון ובשום סרט לא מתחו ביקורת על ההתנהגות של יהודי אירופה מול הנאצים. להפך, רק אמפתיה מאוד גדולה, אהדה מאוד גדולה, ואין מילת ביקורת אחת. אחד הדברים שהדהימו אותי בתוך המחקר הזה, זה הנושא של הייצוג של מחנות העקורים, כי זה באמת דבר מדהים. הסרטים והעיתונים הארץ ישראלים מתארים, חוזרים כל הזמן אך ורק על נרטיב אחד, על תובנה אחת. ניצולי השואה הם אנשים פסיביים ושבורים שיכולים להשתקם אך ורק כאשר הם מגיעים לארץ. כלומר, אנשים דוגמת האדם שיושב כאן לא הופיעו באותו נרטיב. ומחנות העקורים כמעט ולא מוזכרים. וכל מי שמכירים קצת את ההיסטוריה יכולים להבין למה לא עסקו במחנות העקורים. לא עסקו במחנות העקורים כי למרות התנאים הקשים עד בלתי נסבלים שם, מחנות העקורים היו קינים של חיים חדשים על אדמת אירופה. מה לעשות? והיה שם תיאטרון והיו בתי ספר והיו הכשרות ולמדו עברית ושרו שירים וכדומה. זה סתר את הנרטיב שרצו להציג. רצו להציג נרטיב שבו רק בארץ ישראל, האדמה ואנשי הארץ הם הכוח המרפא. ולכן הנרטיב הארץ ישראלי דוחק את מחנות העקורים לשוליים, ואם הם מוזכרים או מוצגים, אתם רואים משהו שנראה כמו איזשהו בית קברות עם כמה ניצולים צולעים שם ברקע, וכך זה מוצג. לעומת זאת, הנרטיב היהודי-אמריקאי הציג את מחנות העקורים
בשיא תפארתם, וכמובן עוד אוסיף עוד יותר. כלומר, אם אנחנו בודקים את הנרטיב היהודי-אמריקאי, מחנות העקורים הם המקום בהי הידיעה שבהם היהודים משתקמים, נבנים, עושים, יוצרים, כל מה שאתם רוצים, וחוזרים על זה שוב ושוב, גם בעיתונות וגם בסרטים. כל הזמן ניצולי השואה במחנות העקורים בפעילות. או שהם עובדים, או שהם שרים, או שהם לומדים עברית. אין שום דבר רע, הכל נפלא, הכל נהדר, למרות התנאים הקשים. פשוט עולם חדש של חיים יהודיים על אדמת אירופה. ואחד הדברים הכי חשובים, לא פסיביות ולא הישענות על סעד. העיתונים והסרטים מדגישים כל הזמן. זה אנשים פעילים, זה אנשים יוזמים. אנחנו לא ארגוני סעד. הייתה לג'וינט סיסמה כזו. אנחנו עוזרים לאנשים שעוזרים לעצמם. וכל הזמן דגש עצום על היוזמה והפעילות והעשייה של ניצולי השואה. עוד נושא שסותר לחלוטין בין שני הנרטיבים. בנרטיב הארץ ישראלי, כל ניצולי השואה הם ציונים. אף אחד לא הולך למקום אחר, אף אחד לא חוזר לבית באירופה או מפליג לארצות הברית, כולם מגיעים לארץ, אין בכלל דיון בניצולי שואה אחרים, ולעומת זאת הנרטיב היהודי-אמריקאי מציג אמנם את ארץ ישראל כמקום המרכזי, אבל מדבר גם על אלו שרוצים להגיע לארצות הברית, וגם על אלו שרחמנא ליצלן רוצים לחזור לבית שלהם באירופה. גם המרחב הארץ ישראלי שונה בין שני המקומות. העיתונים והסרטים בארץ ישראל מציגים את המרחב הארץ ישראלי כמרחב אוטופי נטול בעיות. יש פעמים שזה ממש על גבול המצחיק, כל מיני סרטים שחקרתי שמראים לנו באמת בזמנים הכי קשים של פיצוץ מלון המלך דוד, ואנחנו יודעים בדיוק מה קרה בארץ באותם חודשים של ההפקה, והערבים מתוארים כחברים הכי טובים של היהודים, והבריטים מתוארים כחברים הכי טובים של היהודים, מעלימים בעין ובאלף כל סימן לבעיה. הארץ היא המרחב בהי הידיעה בו ניצולי השואה יכולים להשתקם, וגם בהקשר הזה הנרטיב היהודי-אמריקאי קצת יותר מורכב. הם מדברים על בעיות, הם מדברים על המחתרות, הם מזכירים אצל, לחי, הגנה, הם מדברים על מתחים עם הערבים ועם הבריטים, וטוענים שלמרות הבעיות ולמרות שלא מדובר במרחב אוטופי נטול בעיות, עדיין ארץ ישראל זה המקום המרכזי עבור ניצולי השואה. בנושא האחרון של שיקום והתערות בארץ ישראל, בנרטיב הארץ ישראלי יש מעבר מאוד ברור מיהודי גלותי ליהודי חדש. היהודי הגלותי מגיע לארץ, משיל את זהותו הקודמת והופך ליהודי חדש. בנרטיב היהודי אמריקאי אין כזה דבר, אין שינוי. יש את היהודי שנחווה בשואה, שחווה טראומה קשה, אבל כאשר הוא משתקם הוא לא הופך להיות יהודי חדש. הוא חוזר אל הגרעין החיובי שנמצא בתוכו. עכשיו מעוז שיושב כאן לידי ורוצה כבר שאני אסיים, שואל למה? למה בעצם יש שני נרטיבים? רוצה לדעת. אז אני רוצה להסביר. נורא קל להפנות אצבע מאשימה, ועושים את זה הרבה במחקרים היום, ואני מאוד לא אוהבת את זה, הופכים היסטוריונים לחוקרים ושופטים שיושבים על כס המשפט ואומרים ככה וככה, והם היו טובים והם היו רעים. כמובן שזה מגוחך. לא מדובר פה לא על טובים מול רעים, מדובר פה על שתי קבוצות נפרדות, לכל אחד יש את הקונטקסט שלה, את הקונטקסט השונה שלה, וכל קבוצה הבינה בדרך אחרת את הפנייה לציבור. כל אחת חשבה שהנרטיב שלה יביא את התוצאות הטובות ביותר. הארגונים הארץ ישראלים רואים את עצמם כחיל החלוץ של המהפכה. אז אנחנו מייצרים כאן איזושהי אידיאולוגיה שבה יש את היהודי הגלותי שנשלל אל מול היהודי החדש, יש דגש על התקומה בארץ, ויש הצגה של ארץ ישראל כגן עדן ציוני. הארגונים היהודים אמריקאים חיים בעולם אחר. הם לא יכולים לשלול את הגולה כי הם חלק מהגולה. הם לא יכולים לבוז לגולה כי הם בזים בעצם לעצמם. אבל מעבר לזה, הם גם מבינים אחרת את החברה שאליה הם פונים. הרי אל מי פנו כל הארגונים האלה, גם בארץ ישראל וגם בארצות הברית? הם פנו אל אותו קהל יעד. הם פנו לקהל היעד בארצות הברית ובאירופה. והארגונים האמריקאים שמכירים את קהל היעד באירופה, יודעים שהם צריכים להסביר את הטראומה לציבור מרוחק, לציבור אדיש, אז צריכים להראות אותה, ויזואלית, צריכים להסביר אותה. הם יודעים שמדובר בציבור שמתנגד ופוחד לפתוח את שערי ארצות הברית, שמה יגיעו ניצולי שואה נזקקי סעד, אז מה הם צריכים להראות? שלא יגיעו כאלה. זה אנשים שמשתקמים כבר במחנות העקורים, ויש להם כוחות ויוזמה שאותם הם יביאו אל המקום החדש, ואיתם ההבטחה שהם לא יפגעו במקומם של היהודים בארצות הברית. וכך למעשה,
לא בגלל טוב או רע, אלא בגלל הקבוצות השונות שבהן הן חיו, ובשל אידיאולוגיה שונה, הם הבינו אחרת את הניסיון לפנות אל קהל היעד העולמי, וכך באותן שלוש שנים נוצר רשומון. שני סיפורים שונים בדיוק לאותו אירוע. תודה רבה. פרופסור אלון קדיש, חוג להיסטוריה אוניברסיטה העברית, ירושלים, ראש המכון לחקר ארץ ישראל ויישובה ביד בן צבי, לשעבר, ראש מחלקת היסטוריה בצה"ל. על ספרו, זה באנגלית כתב היד, The Last Year in Palestine, The British Army and the Ending of the Mandate, מבטא שהוא בסדר. ספרו של אלון קדיש חוקר את השנה האחרונה של שירותו של הצבא הבריטי בארץ ישראל, וכך מציע פרספקטיבה ייחודית לתיאור וניתוח הלחימה בארץ בחודשים שלפני סיום המנדט הבריטי. הספר מתבסס על מחקר מדוקדק של מקורות ראשוניים, תיקי יחידות ושל ביטאוני רגימנטים שבחלקם המכריע נחשפים פעם ראשונה במחקר ההיסטורי. המחקר מגשר בין רמת המיקרו לרמת המקרו, שזה באמת מעניין לראות את הדברים האלה שנפגשים, בו בין זיכרון אישי וזיכרון קולקטיב, וזה תמיד המפגשים האלה שמעניינים. בין היסטוריה למטה, כפי מלמטה, כפי שנחוות על ידי חיילים בריטים המוצבים ופועלים בארץ זרה להם, ובין מבט העל על שלעי השלטון הבריטי והאירועים ההיסטוריים הדרמטיים והמהלכים המדיניים, הייתי חייב להשתמש בביטוי הרי גורל, כי הם הרי גורל באמת, בעת של סכסוך דמים בין יהודים וערבים, כאשר גורלה של הארץ מונח על כפות המאזניים. זה פאתוס, אבל התקופה היא של פאתוס, אין מה לעשות. ועל כך הוא נמצא ראוי לקבל את הפרס. בבקשה, אלון. ובכל זאת, לשבור את התבנית הרגילה של אירועים מהסוג הזה, איש קם ומדבר, ואחר כך מישהו אחר מדבר. על שתי הערות, אני פשוט אגזול מהשעה וחצי שנותרו לי. אחד, אבל לטולקי, אני כמובן, קראתי גם את הספר זיכרונות שלך, וגם עסקתי במבצע יבוסי, בקרבות, בשייח' ג'ראח, בירושלים. ויש לנו מחנה משותף אחד. כשאני הייתי... אני עובד על זה, אבל עוד לא... הדבר השני, זה הרע אולי קצת יותר, אפשר להפיק ממנה אולי קצת יותר, למעוז. משרד הביטחון התקין באתרים שונים בארץ מין עמדות שמע. אתה לוחץ הכפתור, יוצא קול. ועם הסבר על מה שקורה. עכשיו, בחברים מספרים על ג'ימי, יש את הסיפור שמוכר יחסית, על קריאת הקברים בבית הקברות בקריאת ענבים, בזמן שכוחות של הפלמ"ח יצאו מקריאת ענבים לפעולות ברדיוס של הקיבוץ, לכיוון מזרח, לכיוון הקסטל או כפרים אחרים בסביבה, ובעוד הם יוצאים, הם רואים ושומעים את קריאת הקברים שבה יקברו חלליהם. סיפור די ידוע ועדיין מצמרר. לפני הייתי באיזשהו, לקחתי סיור של מחלקת היסטוריה, בין היתר לבית הקברות בקריאת ענבים, והגעתי לעמדת השמע, ולחצתי על הכפתור, ומתחילים להשמיע את הדברים. והעמדה שלי בתור היסטוריון ועוד באוניברסיטה העברית, הייתה שלא ייתכן שיגידו דבר שהוא מדויק או נכון, ולהפתעתי אני שומע דברים מאוד מאוד מדויקים. ואני נשבע לכם, לקח לי בחמש דקות, ואז נזכרתי, זה דברים שאני כתבתי. ולכן הם היו כל כך מדויקים, משום שכשנכנסתי לתפקיד של רמ"ח היסטוריה, משרד הביטחון ביקשו שאני אעדכן טקסטים, אמרתי, תראו, אני היחידי אני הייתי היחידי במחלקת היסטוריה שעסק במלחמת העצמאות, אני עכשיו לא במחלקת היסטוריה, ולכן איש אינו עוסק במלחמת העצמאות, עושים, עורכים קצת מחקרים משנים. ואמרתי שאני מוכן לעשות לגבי אותם מקומות שהם מגדירים כחשובים מאוד, משום שאני לא אוכל על כולם. ואז לקראת סוף הטקסט, יש את הסיפור על קריאת הקברים והחיילים ששומעים את
הלמות המקושים, והמקור שניתן שם הוא הספר של שלו, יונה ונער. זאת אומרת, שלו לקח את הספר מג'ימי, חברים מספרים על ג'ימי, כמובן שלא ציין את זה. ומבחינה של אנשי משרד הביטחון נראה להם יותר יותר אין, יותר, זה יתקבל בצורה יותר טובה אם הם יגידו שזה בא מיונה ונער ולא מחברים מספרים על ג'ימי, שחוץ מאני ואתה וטולקה, לא יודע מי עוד זוכר את זה. כן. הספר שכתבתי הוא ספר שלא תכננתי מלכתחילה, זאת אומרת לא ישבתי ובניתי תוכנית מחקר, ומה שכנע אותי לכתוב אותו הוא כמות החומר שמצאתי. חלק מהחומר מצאתי מתחת לפנס, זאת אומרת חלק מהחומר זה אחת האמירות שאנשים קשה להם להבין לגבי התרבות הפנימית של היסטוריונים, כשהיסטוריון אומר גיליתי בספרייה. מה זאת גילית בספרייה? זה ספרייה, אתה לא אמור, אתה פותח קטלוג. אותו דבר גיליתי בארכיון המדינה הבריטי. מה זאת גילית שם? כל התיקים שם נמצאים על רשימת מחשב. אבל הסתכלו על התיקים הלא נכונים. זאת אומרת, הסתכלו על תיקים שכתוב עליהם פלסטיין. ואני הסתכלתי באיזשהו תהליך, שהגעתי להבנה, הסתכלתי על התיקים שכתוב עליהם שמות היחידות ששירתו בארץ ישראל. משום שמי שמפיק תיק כותב עליו את שמו, ולא את שם המקום שבו הוא נכתב. אז זאת הייתה הרמה גדולה של תיקים, ואחר כך החומר של היחידות עצמן, שכל כולו לצרכים פנימיים. זאת אומרת, הוא לא מיועד לא לדרגים גבוהים יותר, או לא כלפי חוץ. הוא נכתב עבורו עליו. כמות החומר והאושר שלו והגיוון שלו הביא אותי להחלטה שאני רוצה לכתוב עליו. זה חומר שנאסף בתקופה מאוד מאוד ארוכה בשבילי, ולכן הוא גם התעשר במשך הזמן בכל מיני חומרים ותוספות מהצד, שכל גילוי קטן כזה מאוד שימח אותי. אני לא אספר לכם על כל הספר כי הוא נפלא, אבל הוא מלא, הוא עוסק בכמה רמות, יש בו רמת המיקרו ותיקון של הרבה מאוד אירועים, כאשר יש את האינפורמציה שניתנת מהצד הבריטי, שגם על ידי היהודים וגם על ידי הערבים הוצג כרע אבסולוטית. זאת אומרת, הצד היהודי הניח שכל הבריטים אנטישמיים, הצד הערבי הניח שכל הבריטים הם פרו-יהודים, לפעמים על אותו אירוע עצמו. מעניין לראות מה הבריטים אומרים, ותוך כדי כך גם עובדתית מה יש להם לומר על אותם אירועים. אז זאת רמה אחת. רמה אחרת, הזכיר מעוז, הניסיון לשחזר מה המציאות של להיות חייל בריטי בארץ ישראל בשנים 47-48, שלזה מתברר ישנן השלכות לגבי דברים שאנחנו מייחסים, אני לפחות מייחס גאוניות לדברים המובנים מאליהם. על האופי של יחידות כמכתיב את מה הן עושות, איך הן מתנהגות במצבי חיכוך. ואפשר לראות הבדלים די גדולים בין יחידות. למשל בירושלים, הגדוד הצפוני בירושלים היה מאוד מאוד אלים, בשונה מהגדוד במרכז והגדוד בדרום, וזה, מדבר על הגדוד הסקוטי בשייח' ג'ראח, וזה נובע מאופיו של הגדוד, מי הם היו החיילים, במה הם עסקו. ויש את הרמה הזאת. אני רוצה לדבר בכמה מילים על רמת המקרו, זאת אומרת, טוב, אז מה? במה זה משנה באופן שהוא יותר מהותי מאשר רכילות על מקום כזה או אחר, את ההבנה שלנו של מלחמת העצמאות. אם כן, השינוי או ההתנהגות של הצבא הבריטי בארץ ישראל בחודשים הראשונים של 48, הונחתה על ידי הרמטכ"ל הבריטי דאז, פילד מרשל מונטגומרי. ומונטגומרי
לפני שהוא נכנס לתפקיד ב-46 של הרמטכ"ל הבריטי, או מקבילה של הרמטכ"ל הבריטי, סייר בכמה יחידות, בין היתר ביחידות בארץ ישראל. דבר אחד יש לזכור לגבי מונטגומרי. הוא היה בלתי נסבל כלפי מעלה, הוא היה בלתי נסבל הצידה, אבל הוא מאוד מאוד העריך את החיילים או את המפקדים שהוא עצמו הכשיר, הוא ראה את עצמו כמורה של חיילים, וחב להם נאמנות גדולה. זאת אומרת, הוא היה מאוד מאוד נאמן למפקדים ששירתו אצלו, גם אם באותו רגע הם כבר בתפקידים אחרים. אם כן, הוא אומר למפקדים בארץ ישראל, שחלקם הגדול היו פקודים שלו במסע המלחמה באירופה, הוא נותן להם את ההנחיה הבאה, וזאת ההנחיה שהוא נותן גם במקומות אחרים. הוא אומר, אתם מקבלים הנחיות מהדרג המדיני. התפקיד שלכם זה למלא את ההנחיות האלה. במידה ואתם מגיעים למסקנה שהאמצעים שעומדים לרשותכם אינם מספקים למילוי המטרות האלה, להשגת המטרות, אתם, דבר ראשון, חייבים להודיע על כך לדרג מעליכם. במידה והדרג המדיני, הדרג מעליכם, אינו מסוגל לתת פתרון, אתם תיצרו תיעדוף מחודש של המטרות. זאת חובתכם כלפי החיילים שלכם. לא לדרוש מהחיילים דברים שאינם ניתנים להשגה. זה קשור באידיאולוגיה צבאית, זה יותר מפותחת לגבי תפקידו של המפקד, לא ניכנס לזה. הוא אמר את זה והוא התכוון לזה. זאת אומרת, במידה והמפקדים בארץ ישראל ספציפית מרגישים שהם לא מסוגלים לעמוד במשימה, ובמידה והדרג המדיני בארץ ישראל, קרי ספציפית, הנציב העליון, לא מוכן לתת להם פתרון, שהם ייתנו פתרון. והפתרון שנועד להגן על החיילים שלהם. ולקחו אותו ברצינות, כך גם עשו. בניגוד לציפיות, גם של הצד היהודי וגם של הצד הבריטי, בסוף 47, לא הייתה הכלה של המצב. זאת אומרת, ההנחה הייתה שניתן יהיה לשלוט באלימות בארץ ישראל עד לסיום המנדט, בהנחה שבשלב הזה תבוא ועדת האום, אבל כיוון שההחלטה התקדמה באום, אז תבוא ועדה של האום, תסדיר את ההסדר הסופי, גבולות, העברת מתקנים, העברת תחומי אחריות, משאבים וכן הלאה. ב-15 במאי הסתיים המנדט, תהיה מדינה יהודית, ואז חובתו של היישוב או חובתו של ההגנה, כפי שדבר מתבטא למשל בתוכנית המפורסמת, תוכנית ד', יהיה להשתלט על השטחים שמיועדים למדינה יהודית ולהגן עליהם בפני פלישה ערבית. עד אז ניתן יהיה להשתלט על המצב, הניחו הבריטים והיהודים, באמצעים שהיו מספקים ב-36-9 בתקופת המרד הערבי, תהיה אלימות, אבל אפשר להסתדר. התברר שאי אפשר להסתדר. זאת אומרת שהבריטים לא מסוגלים לתת מענה למרות ההצהרות שלהם וכמעט בזמן ההצהרות עצמן. למשל, כאשר בדצמבר, תחילת דצמבר, ישנה הכרזה של הנציב העליון, או בשם הנציב העליון, שהבריטים יהיו אחראים על ביטחון התחבורה בכל מקום, כבר באותה עת הודיעו הבריטים להנהגה היהודית ולהגנה, אנחנו לא יכולים להבטיח מעבר של כלי רכב יהודים ברמלה, משום שהכביש הראשי יפו ירושלים עבר דרך הכביש הראשי שכלל את הכביש הראשי של רמלה. אנחנו לא יכולים להבטיח את זה אחרי מספר תקריות, אנחנו נעזור לכם עד כמה שאנחנו יכולים למצוא כביש חלופי, היישוב קיבל את ההצעה, מצא כביש חלופי, את כביש הביטחון, פתר את הבעיה על זה כך שעקף את רמלה מכיוון דרום. אז מההתחלה לא ניתן היה לעמוד במשימות. נעשו כל מיני ניסיונות לנסות ולרבע את המעגל, למשל מההתחלה הוצאה של הצבא הבריטי מקהילות הומוגניות. הצבא הבריטי יצא משכם, יצא מעזה, יצא מחברון, יצא מפתח תקווה, יצא מתל אביב. אמר, מקומות הומוגניים, אין לנו בעיה של חוק וסדר, שהם יטפלו בחוק וסדר, ואז באישור בריטי מוכר משמר העם, באותם מקומות שיש צורך בכך, בצד היהודי, כדי לשמר חוק וסדר. אבל זה לא מספיק, והאלימות גדלה. ואז באופן הדרגתי, אבל בצורה מפורשת, בצורה של פקודות מפורשות,
עם הודעה מראש לנציב העליון, הצבא הבריטי מתחיל לצמצם את המשימות שלו ולהרחיק את החיילים במשימות עצמן מסכנה. זאת אומרת, ההנחיה, חלקכם, אם לא היה בצבא, יודע שיש דבר כזה. בצבא יש תופעה שמקובל שהיא תופעה של צעירים. לא משנה מה הנסיבות, לא משנה מה הסיבות, הם רוצים אקשן. הם רוצים פעילות. עכשיו, בהתחלה זה דבר מבורך. ורואים התערבות של הצבא הבריטי בקרבות מקומיים בין יהודים לערבים, שהוא נעשה בחדוות יצירה. וזה בא לידי ביטוי בביטויים שעבור איש צבא קל מאוד לזהות מה עומד מאחריהם. יש דיווח על איזשהו אירוע שטנקיסטים, זה אירוע בדרום במבטחים, שהטנקיסטים מסכמים על אותו אירוע, אירוע שהם לא הבינו מהו האירוע, למה הוא, מה זה קשור, הם בכלל באו מרפיח, אבל הם אומרים בשמחה בעיתון הפנימי, דיווחנו 16, ירינו 32. זאת אומרת, הייתה להם בטן מלאה פגזים, ירו את כולם. בחדווה גדולה, בגלל שבמשך חודשים הם מבקשים, תנו לנו להתאמן עם תחמושת כבדה ולא נותנים להם ואין הקצבה וכן הלאה. ואז הזדמנות, באים, מבוקנים את כל הבטן, כמובן מדווחים לפי ההוראה שקיבלו בראש, אבל זה בערך חצי ממה שאושר להם. חוזר שוב ושוב, מין מכות אש לא פרופורציונליות של יחידות מאוד מתוסכלות, שלא נותנים להם להפעיל את כלי הנשק שלהם, בגלל שאמרו, אתם יוצאים מאלימות, אתם לא מסתבכים. תנו להם להרוג אחד את השני, בעוד שבהתחלה כן מתערבים. אבל החשוב מכך הוא שבהדרגה, תהליך שמתחיל בדרך לירושלים ובנגב מוקדם בפברואר, אבל תופס תאוצה באפריל, הצבא הבריטי נסוג מאזורים שנמצאים בלחימה. אם המחויבות הקודמת שלו היא לשמר את הסטטוס קבוע הקרקעי בין הקהילות, זה שאומרים אחד על השני, זה טוב אם זה מידתי. אבל אין כיבוש של צד אחד של שטח מהצד השני. עכשיו יוצאים מהשטחים ושיהיה מה שיהיה. אני לא מדייק מבחינה זאת שישנה מחויבות למנוע מעשי טבח. ולכן הם מציעים לכל לצד שהם חושבים שהוא הצד החלש ביותר, למשל היהודים בצפת, או למשל הערבים בטבריה, הם מוכנים לפנות אותם עם משמר בריטי ועם הבטחה בריטית. במקרה של טבריה, עם אוטובוסים שהגיעו מנצרת, פנים אותם לצמח ולנצרת. בצפת ההגנה התערבה ולא היה, לא הייתה יציאה של יהודי צפת. אבל זה הדבר היחידי. הם לא מנסים למשל, וזה דבר מעניין לוויכוח אחר לגמרי, הם לא מנסים למנוע פליטות. הם אומרים, מה זאת אומרת, פליטות, אנחנו באנו מאירופה, אנחנו יודעים מה זה פליטות. מלחמה, יש פליטים. אנשים התרגלו לחיות, רוצים להמשיך לחיות. ואם מלחמה מתקרבת אליהם, אז צריך למצוא מקום אחר שבו אין מלחמה. מה, עוד היום? ולכן פליטות לא מבהילה אותם, אבל להבטח את הפליטות, זאת אומרת שהפליטים יוכלו לצאת בשלום ממקומם, זה כן, וגם עושים את זה בחיפה וגם משתמשים בנשק נגד ניסיונות פגיעה. התוצאה של המדיניות הזאת היא שנוצר עימות ישיר בין היהודים לבין הערבים שאין בו הגבלה על תפיסת שטח. תוצאתו, אם כן, יש תוצאות בכל המקומות, בחזית ירושלים, המלחמה על הפרוזדור, המלחמה על הדרך לירושלים שמסתיימת במבצע מכבי ב', שבעצם ב-15 במאי ההגנה שולטת בכל הדרך מלטרון עד ירושלים, ואז נוצרת בעיית לטרון, שזה בכלל עם הליגיון, וזה פרשה אחרת. בנגב, עד ה-15 במאי, או עד השבוע של ה-15 במאי, בעצם ההגנה משתלטת על הנגב באמצעות משוריינים שהצבא הבריטי התיר להגנה להכניס לנגב,
אבל אז באה האחים המוסלמים והפלישה של הצבא המצרי והסיפור מתהפך שוב. אבל החשוב ביותר זה הגליל. כיבוש טבריה. מה זה, זה שבועות לפני סיום המנדט. היציאה מצפת שבסופו של דבר מביאה לכיבוש צפת ערב הכרזת המדינה. המעשה הדרמטי ביותר הוא כיבוש חיפה. כאשר הצבא הבריטי נסוג מעיקר עמדותיו בחיפה, בגלל שמגיע למסקנה, למשל בעמדות שלו בוואדי רושמיע, אנחנו בתווך וחוטפים משני הצדדים, ומאפשר מלחמה גלויה בין ההגנה לבין הכוחות הערביים, שתוצאתה כיבוש רוב חיפה על ידי ההגנה, עם ההבנות מה מותר ומה אסור. במילים אחרות, אתה יודע, בצבא יש באמת ובאמת באמת. פה באמת באמת אני אסיים. במילים אחרות, ב-15 במאי, המשימה שניצבה בפני הכוחות המזוינים היהודים, היה לא בדומה לתוכנית ד' להשתלט על שטחי המדינה, הם כבר שלטו בשטחי המדינה, המדינה היהודית לפי החלוקה, וגם קצת יותר, למשל, הגליל המערבי. המשימה שלהם הייתה להגן. ועכשיו, יש לזה טוויסט נוסף. הם מגינים בכוח שכבר נלחם, עם מפקדים שכבר פיקדו. אמנם הם צריכים ללמוד איך להילחם נגד צבא סדיר, נגד רקם, רכב קרובי, נגד מטוסים, אבל זה כבר צבא שונה לגמרי ממה שהוא היה, מאותם יחידות שהיו באסונות הגדולים של דצמבר, ינואר, פברואר, כולל הלמד ה' ונבי דניאל ושבט יחיעם וכן הלאה. זה צבא שונה לגמרי. אמנם מותש, ואז בא גיוס חוץ לארץ ועוזר, וביחידות מסוימות שחוקות יותר או פחות, אבל צבא שיודע להילחם, ולכן, זה לא המצאה שלי, חברי הטוב אברהם סלע הציע שאחרי שהוא חזר ממחקר באנגליה ושאלו אותו, נו מה מצאת? הוא אומר, הגעתי למסקנה שצריך לטוע יער לזכרו של ארנסט בווין, על כך שהוא התעקש כפי שהוא התעקש, שהדברים יעשו על פי לוח זמני מסוים וצורה מסוימת, ובזכות זה מלחמת העצמאות התפתחה כפי שהתפתחה, ואני סיימתי. טוב, אז תודה רבה לפרופסור קדיש אלון על ההרצאה המרתקת. מחכים לספר. תמה שנת ה-70, טוב, זה לא התפקיד שלי להכריז על זה, זה התפקיד של אחרים. לא הייתי השנה בוועדת הטקסים השמאלית. חסר לך שתשמע. הייתי לפני 15 שנה, זה הספיק לי, תאמין לי. המזל הוא שאז לא ידעו, אז זה לא יצא החוצה, כן? אבל זה תמיד אותו סיפור, זה לא משנה. תמה שנת ה-70, אני חוזר, זה לא ענייני, אבל תם האירוע, וזה הזמן של תודות. תודה לכל מי שבא וכיבד אותנו בנוכחותו. תודה לדוקטור יצחק ארד על ששיתפת אותנו. תודה לוועדת הפרס. זה קצת תודה לעצמי, אז קשה לי פה, אז ניחה, כן? גם, חלק, שליש. תודה למר ארי זסלר ולקרן הכט על התרומה. תודה לקרולינה שבלעדיה אי אפשר, בלעדיה זה לא היה, כן? וכמובן ברכות למקבלי הפרס, ליאת ואלון, ועכשיו השלב הבא, איפה הספרים? תודה.